לראות את המצב של העניין הזה, הוא בעצם נראה כמו חדש, אולי יותר טוב. אבל זה באמת דוגמה של ארכיטקטורה מודרניסטית בממד הממסדי שלה, זאת אומרת, בעניינים מוסדיים, במקרה הזה בעניינים אקדמיים, כל הכובד הסמכות שלהם. זה לא רק שכאן שהבטון החשוף והקונסטרוקציה חשופה, זה אפשר לראות כאן את החלקה הזאת, כאן חושבת, מנסה לחשוף את הפרוגרמות שלה, והחלק יפה כמובן, זה חלק פה של הבטן התחתית של האודיטוריומים, אנחנו שמקבלים ביטוי פה בחלל הזה, רואים כל הסטודנטים משתמש בזה 20-30 שנה אחר כך, בארכיטקטורה שלו, שיש תמיד את התחתיות של אולמות, ישיר את השיפוע, וצריך שנוכל להבין את זה. במקרה הזה זה גם מתפקד כמי שער כזה